הלאה, פסקה בהקראת. וכאן נוסיף ונאמר. וכאן נוסיף ונאמר, שגם אם נאמר שהמציאות היא המשוגעת, ושהאדם הוא החכם ממנה, הרי שגם זה אומר שהאדם הוא משוגע. מה זה אומר? נוסיף ונאמר, שגם אם נאמר שהמציאות היא המשוגעת, ושהאדם הוא חכם ממנה, כי לפעמים בן אדם אומר, תראה, אולי לא אם הוא משוגע ואני חכם, לך תדע. אולי הוא המשוגע ואני חכם. אם אתה חכם, אז איך אתה לא מבין אותו? לא, שנייה, לא יודע, אולי, יכול להיות, לא יתייחס לזה פה. לא, אתה יכול להגיד, אני חכם, לא חכם מושלם, ולכן אני לא מבין אותו, אבל אני חכם יותר ממנו. או אני מבין אותו ואני חושב שהוא טועה. אם אתה חכם יותר ממנו, איך אתה לא מבין אותו? לא, אני יכול להגיד, אני מבין אותו וחושב שהוא טועה. אולי אני חכם יותר ממנו, אולי אני מבין את אלוהים וחושב שהוא טועה. כי יש אופציה לומר, שאולי המציאות באמת משוגעת, ואתה חכם, זה כמו שאומרים דברים שרואים משם, לא רואים מכאן. אולי אלוהים, בגלל שהוא שם, הוא לא מבין אותנו כאן. אבל אנחנו כאן יותר חכמים ממנו שם. אולי. כל עוד אתה רואה את אלוהים כאלוהים, זה באמת... חכה, אז מה כתוב כאן? גם לומר שהמציאות היא המשוגעת ושהאדם הוא חכם ממנה, גם זה אומר שהאדם הוא משוגע. למה? ונחדד, תקרא, ונחדד. ונחדד, גם אם נאמר שאלוהים הוא הרע ביותר, והאדם הוא החף מפשע, והאדם הוא החף מפשע ביותר, וגם אם נאמר שהאדם הוא צדיק בסדום ושהוא חכם באמת, שהמציאות היא זו המשוגעת באמת, גם אז אומר שהאדם עצמו הוא המשוגע והרשע בסדום. למה אז ההפך הוא גם... חכה, הנה בפסקה הבאה. אבל חכו, מה זה אומר? גם אם נאמר שאלוהים הוא הכי רע ושאתה חף מפשע, וגם אם נאמר שהאדם הוא צדיק בסדום ושהוא חכם באמת, ושהמציאות היא המשוגעת, גם זה אומר שאתה המשוגע והרשע בסדום. גם נאמר שאלוהים הוא רע ושזה ושאתה חף מפשע, עדיין אתה הרשע ואתה הרע, אתה המשוגע. ולמה? כי, תקרא. ולמה? כי הדבר דומה לאדם שנמצא בתוך חלום של עצמו. ראיתם, זה תמיד מתחבר בדרך פלא. כן. כי הדבר דומה לאדם שנמצא בתוך חלום של עצמו, שיש לו שני אני. והאדם חושב בטעות שהאני האמיתי שלו זה האני שנמצא בתוך החלום. והאדם לא יודע ולא מבין שהוא בכלל נמצא מחוץ לחלום בעולם האמיתי, והוא זה שחושב את החלום, ושאחראי לכל המחדלים שקורים, משעת החלום בתוך החלום. מה זה אומר? שהאדם הוא המציאות, הוא לא מבין. בוא תקרא את הפסקה הבאה, וכך גם לגבי המציאות. וכך גם לגבי המציאות, שאדם חושב שאם הוא יגלגל את האחריות על אלוהים, אז זה מוציא אותו חף מפשע. והאדם לא מבין שאלוהים הוא עצמו ממש. שאלוהים זה הוא עצמו ממש. הוא עצמו ממש, כי השלם מכיל את הכל. שמכיל את הכל. כי השלם שמכיל את הכל. הוא האני האמיתי של האדם, ובתוכו מתרחש כל החלום של המציאות הממשית שלנו, וכל מה שקורה במציאות זה הכל באחריות האני האמיתי של האדם. קרא עוד אחד, וכאשר האדם חושב... כאשר האדם חושב שהמציאות משוגעת, הרי הוא שהוא בעצם חושב שהאני האמיתי שלו הוא המשוגע. כי האני האמיתי של האדם זאת המציאות. והאדם הוא כמו איבר בתוך גוף של המציאות, כמו אצבע בתוך גוף האדם, שהאני האמיתי של האצבע זה האדם עצמו, ועל האדם להבין שהוא רק צורה וביטוי של משהו אחר, ושכל מה שהוא מאשים ושונא את המציאות, הוא בעצם שונא את מישהו בין... תסבירי. האדם עצמו הוא המציאות, אז אם הוא מאשים את המציאות... אנחנו באמצע, כן? אז האדם עצמו הוא המציאות, אז אם הוא אומר, אני חף מפשע, אז המציאות אשמה, אז את מי עלי על מי אתה מדבר? על עצמך. זה כמו שבן אדם יצא בתוך חלום, הוא מתחיל להגיד, איזה חלום גרוע, איזה. עכשיו, את מי הוא מאשים בעצם? את עצמו, כי הוא חולם את החלום. הוא כאילו, את מי הוא מקלל, את מי הוא מתעצבן? על עצמו. הוא אומר, איזה, אני צדיק, למה זה קרה לי, למה זה קרה לי, מה אתה רוצה? זה אתה חולם את זה. עכשיו, זאת אומרת שאם נאמר שהמציאות היא משוגעת, אז על מי אנחנו מדברים בעצם? גם עליך. די נאמר שהמציאות היא הכי גרועה בעולם, ואתה צדיק, חף מפשע, אבל זה אומר עדיין שאתה משוגע. כי אתה בעצם... כי אתה המציאות. אתה לא יכול להתחמק מכך. כאילו בן אדם אומר, לא, אני בסדר גמור, אני זה המציאות אשמה. מי זה המציאות? אתה כאילו גלגל אחרות על מישהו אחר, מי זה? זה אתה.
יש לי שאלה. רגע, הבנתם? ראיתם איזה יפה? איך להתחבר למה שהיה מקודם? כן.